הקפיצות של האנשים אל אסתר אוברי מהונגריה. כן, היא מבצעת ערבית פליק פלק אל הסוס ובורג לאחור בגוף ישר. קפיצה יפה ברמה גבוהה. קוראים לזה רוצ'נקו, כן. קריסטן סטאקי, בת 13. לא השתדלה לנחות כל כך לנחיתה מושלמת. כן, מתעמלת ותיקה אסתר אוברי, המבוגרת מבין המתעמלות פה, בת 22, גיל שנחשב.